ברוכים הבאים לשיעור קלאסי לשכבה צעירה. אנחנו עושים את השיעור הווירטואלי הזה כדי שתוכלו להתאמן גם מהבית ולשמור על כושר בתקופה הזו. בשיעור אנחנו נעשה גם עבודה על הבר וגם עבודת אמצע. מן הסתם שלא לכולם או לא לרובכם יש בר בבית, אפשר להיעזר בכיסא או שולחן בר גבוה או כל דבר שאתם יכולים להניח עליו את היד ולהיעזר לטובת שיווי משקל. תהנו ושיהיה בהצלחה. תרגיל פליה, בלי רווח בין הרגליים, יפה מאוד, בטן אסופה, כתפיים פתוחות, צלעות סגורות. אוקיי, אז יש לנו הכנה, 5 and 6, ראשונה 7 and a demi plie, 1 and 2, עוד demi plie, 3 and 4, grand plie and 6, כשאנחנו יורדים לדמי פליה צריך לשים לב שהגן במקום, 7 and releve, 2, stay 3, stay 4, לחפש את הסנטר. אנחנו יורדים לאט עקבים, להתנגד לירידה 6, point, אנחנו עושים את אותו הדבר בשנייה, demi plie, and 2, demi plie 3, and 4, grand plie, 6, עקבים על הרצפה, 7 and 8, שוב רלווה, 3-4, ירדתי 6, point לרביעית. אנחנו עושים את הכל ברביעית, ובחמישית אנחנו עושים suit and you, ומתחילים את הכל לצד שני. נגד לירידה 6 and tondo. עקבים גבוהים. לצמוח. ארבע נקודות קדימה בעמידה רביעית. ארבע נקודות קדימה. עקבים, סוסו, פייב, סיקס, פליה אופן,
הגרויים ולפתוח לראשונה. לסיים יפה, לא לזוז. אוקיי, אז אנחנו בראשונה. צריך לשים לב שאנחנו לא קורסים קדימה, כמו שיש לליאל נטייה לעשות. אנחנו רוצים לשמור על הקשת הבריאה הזו. אוקיי, אז אנחנו מתחילים עם רגל ימין. קדימה. טון, דו, לשפשף את הרגל על הרצפה, עקב קדימה, ופלקס, ופוינט, ולסגור. שוב, טון, דו, לשפשף, טרן אין, טרן אאוט, ולסגור. אותו דבר על הסקונד, שימו לב, שכשאנחנו פותחים את העל הסקונד שלנו, אנחנו רוצים ללכת לכיוון האצבעות, ולא מעבר לטרן אאוט שלי שלא קיים לי, ולא פחות מהטרן אאוט שלי. אוקיי, אז אנחנו עושות. לשפשף. And one, and flex, and point. ולסגור. ו-one, turn in, turn out, ולסגור. אותו דבר אחורה. And one, and flex, and point, ולסגור. And one, turn in, turn out. ואנקרואה, אז אנחנו מסיימים שוב הצידה. One, and flex, and point, ולסגור. And one, turn in, turn out. אנחנו אחר כך עושים את הכל מאחורה, and the done, אחורה הצידה, קדימה הצידה, ומסיימים, בסופו של דבר, אחרי שאנחנו עושים גם את שמאל, מסיימים בבלנס, בראשונה, עקבים לבפנים, turn out מהיריחיים, וסיימנו. ידיים בעדינות על הבר. לשפשף, פלקס, פוינט, ולשפשף את כל כף הרגל, אין, אין, אאוט. גבוה. ידיים בראשונה. ידיים מול מפתח הלב. לא רחוקות מדי, לא קרובות מדי. מרפקים גבוהים. ונפתח את היד לשנייה. רלווה גבוה. אלנג'ה. ונרד לאט. אז אנחנו בטונדו. מחמישית, אנחנו מתחילים קדימה. 1, מעבירה משקל קדימה, 2, עקב קדימה,
חזרה לרגל עמידה 3, לסגור 4, ופעמיים תונדו, לשפשף את הרצפה 5, לסגור 6, and 7, אותו דבר הצעידה. משקל 1, and 2.3, לסגור אחורה 4, and 5, משקל על שתי רגליים, משקל על רגל אחת, משקל על שתי רגליים, and 1, and 2, and 3, and 4, and 5, and 6, and 7, and quoi? And 1, להעביר משקל, and 3, and 4, and 5, and 6, and 7, and סוסו. להצליב, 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 וצד שני. לסגור לחמישית, חמישית, 1 וראש החוצה, 1 ראש לבר. הדר תפתחי טיפה את היד, נכון מאוד. וסו סו צד שני, and 1. ליאל כתף שמאל טיפה קדימה, קדימה, נכון. אפ סו סו, סטי, סטי. סו, תניו. עושים תרגיל רונדז'אם, אוקיי? תקרבי טיפה את העקבים. אוקיי, יפה. אז אני עושה הכנה 5, רק ידיים, 6, ראשונה 7, and 8. אני מתחילה קדימה. 1 and, רבע, 2, 3 and, קלוש קדימה, 4, רונדז'אם 5, עוד 1, 6, and 7, and 8, point on layer, מעל הרצפה. 1, זרת, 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 2, and 3, and 4, שימו לב בשלב הזה ששני הכתפה, שארבע נקודות קדימה, הנחתי 5 and 6, קלוש קדימה, אנחנו מתחילים את הכל, and the done, רבע, 1, and, שימו לב שעקב קדימה כל הזמן, close 2, 3, and, קלוש 4, קדימה 5, and 6, and 7, and 8, and, עקב מוביל, 1, and 2, עקב קדימה, 3, and 4, נקודה 5, and 6, ראשונה 7, 8, and, פורדברה קדימה, 1, אף לבערך 2, and 3, גב ארוך, 4, קמברה, מהשכמות ומעלה, and 6, חזרה 7, and 8, אני עולה לרלווה, 1, יד לראשונה, 2, and 3. and 4, סוסו, and 6, והכל לצד שני. בבקשה.
גב ארוך, קמברי בטן אסופה, לצמוח ולאחור. צד שני, 7, ראשונה, and 1, and בטמן. אז אנחנו עובדות מחמישית. יש לי הכנה 5 and 6 and 7 and 8. מה שקורה בעצם שבתרגיל הזה אנחנו מפרקים את הגרן בטמן כדי לדעת באמת את האיכויות שלו. אז אנחנו עושים הנפה ב-1, רגל בתוך המפרק, ירדנו 2.3 and 4, סגרנו 5, 6, 7, פעמיים, go 1, לרדת לאט and 3 and 4, לסגור 5, 6, אותו דבר הצידה, go 1, לאט and 3 and 4, לסגור 5, 6. רגע, צריך לשים לב כשאנחנו עושים גרנד בטמן הצידה שהיה תמיד לפני הרגל והצד הזה נשאר על הרגליים. שוב 1, 2, 3, 4, לסגור 5, 6 וארבסק 1, 2, 3, 4, לסגור 5, 6, 7, 8, שוב 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, נעשה הנקוע, שוב הצידה 1, 2, 3, 4, לסגור אחורה ו-1, אופה, 2, 3, 4, לסגור 5, 6, 7, 8, סוסו וצד שני. אוקיי? שימו לב שהרגליים שלכם תמיד בתוך המפרק. יש לי הנפה ואני יורדת בשליטה, כמו שצריך. בסדר? רק שימי לב לארבע נקודות כל הזמן.
לא להצליב. יד קצת יותר גבוהה, ליאל. אנחנו סיימנו עם הבר, ועכשיו אנחנו מגיעים לתרגילי בטן. אז אנחנו מתחילים על העמות, רגליים בחמישית, פעמיים שמונה. 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8, פעמיים שמונה, 3 and 4 and 5 and 6, 7, חיבוק. 1, 2, open 3, 4, 5, 6, 7, שוב. 1, 2, 3, 4, 5, 6, את זה יש לי פעמיים. עשיתי פעמיים, אני עוברת דרך כתף שמאל לבטן סטטית. חשוב מאוד לשים לב שהבטן שלי בפנים, אוקיי? שאין לי קשת בגב התחתון, אחרת זה גם יכול לגרום לפציעות, וזה גם לא נעים וכואב. אז אני נשארת פה 4 שמיניות, מורידה ברכיים, עולה על הידיים. גוף ישר מהברכיים עד הכתפיים. ואני מתחילה תרגיל הידיים. 1 and 2 and 3 and 4 יחידה אחת 5 and 6 7 and 8 נשארת למטה 1 and 2 and 3 and 4 תוכפת 5 6 7 סיימתי יורדת למטה כתפיים למטה מתיחה 6 7 ולסיים בבקשה Go. 1 and 2. מההתחלה אין. בואו נשמור על פוינט גם פה. בטן נשאבת לבפנים ואפ. רגליים צמודות, בטן אסופה. פייב, ברכיים, פוינט, גו. 1, 2, 3, 4, 5, תוסי קצת יותר בפנים מדע. 5, עולות לאט. וסטרץ'. כתפיים למטה. גב. אפ. ותוסיק אחורה, ולנוח. יפה מאוד. אוקיי, אז אנחנו עכשיו בתרגיל פירואטים. אנחנו נסביר את התרגיל. אנחנו מתחילים בעמידה חמישית. אז יש לי 5 and 6 and 7 and stay. Tondu 1. and 2, הכנה ברביעית 3 and 4, אני עושה פסה קדימה בלי רלווה אני רק שמה לב לסנטר שלי שהכל במקום זרת נוגעת מתחת לברך עקב קדימה ברך בטרן אאוט ולרדת אנחנו עושות את אותו הדבר בדיוק הכנה עם רלווה 3, 4, up 6 וירדת 7 and 8 אותו דבר עם חצי סיבוב 1 and 2 and 3 מחליפים פוקוס up 5, 6, נהדרת 7 פליה, הכנה 2,
3 4 מחליפים פוקוס חצי סיבוב 6 and 7 single and 1 and 2 and 3 and 4 and 5 לסגור קדימה פליה 8 טונדו הכנה 3 4 עוד סינגל לסגור קדימה שוב 1 and 2 and 3 4 שוב סינגל לסגור קדימה ובאחרון אפשר לנסות דאבל ואנחנו סוגרים אחורה כדי להתחיל את רגל שמאל. בבקשה. להחליף פוקוס על הקיר. בטן אסופה חזקה. סינגל. נהדר. פוקוס חוזר. דאבל. סגור אחורה. שמאל. כל הגוף ביחד. One, and two, and three, four, and five, double. ראש, ראש. אוקיי, אז אנחנו בתרגיל פטי אלגרו, שזה קפיצות קטנות. התרגיל הוא מאוד פשוט. אנחנו חייבים לשמור על קצב נכון ולספור את המוזיקה. חוץ מזה, בבחינה טכנית הוא לא מאוד מסובך. אז אני עושה 8 קפיצות בראשונה. בבקשה, go. 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8. יפה מאוד. חשוב מאוד כשאנחנו קופצות בראשונה, זה לנחות בפליה, ברכיים שלי נפתחות. החוצה, הידיים, כתפיים לא יעזרו לי לקפוץ, הסנטר שלי החזק, זה מה שיעזור לי לקפוץ גבוה ולנחות כמו שצריך. אחר כך אני מתחילה עם רגל ימין, שבע שנג'מן, go. 1 and 2, צפוף, and 4, and 5, and 6, and 7, האחרון הוא סובריסו, יפה מאוד. אז בשנג'מן אנחנו בעצם מחליפים את הרגליים, שנג'מן זה להחליף, חשוב לי מאוד שההחלפה תהיה קטנה, ולא גדולה, אחרת אני כבר לא בשנג'מן. וסובריסו זה בדיוק אותו הדבר כמו שנג'מן, רק שאני לא מחליפה רגליים. שתי הרגליים שלי נשאבות ביחד לסוסו. בבקשה, רק את הסובריסו. נהדר. בבקשה. ימין. צפוף. סובריסו, ראשונה. שמאל. נסיים בפליה. סטי. מיישרים לאט. 1, 2, 3, 4. אופן. לראשונה. אז אנחנו סיימנו את השיעור, אתן מוזמנות לתרגל אותו בכל רגע נתון שיש לכן בבית. כמובן שאם יש למישהי שאלות, אתן מוזמנות לפנות אליי. תמשיכו לשמור על כושר, תמשיכו לרקוד, בשביל זה אנחנו עושים את השיעורים האלה, ותודה רבה שצפיתן.
כל הכבוד, תודה רבה.